ערב טוב חברים, מדבר את ג'ייקוב ספושניק, עורך דין לדיני הגירה. אני יושב בסן דייגו, קליפורניה, אבל כרגע אני נמצא בבנימינה, בישראל, ואני אעשה את הוידאו הזה on the fly, מה שנקרא, בשביל לתת מידע מקדים לגבי הצורה שבה ויזת E2 הולכת להיות מוגשת. כרגע אנחנו מחכים ל... הוראות אחרונות איך ומתי אפשר להגיש באמת את ה-E2 בשגרירות תל אביב. זה הולך לקרות בקרוב, אבל אני לא אלאה אתכם הפרטים האלה בווידאו הזה, אבל אני כן רוצה להסביר בווידאו שעדיין לא נעשה איך נראית בקשת E2, מה בקודם הביצה או תרנגולת או whatever, ובהתאם לזה גם תוכלו להבין מה צריך לעשות בשלב ראשון, בשלב שני, ולהיות מוכנים יותר. אנחנו נעשה יותר, עוד וידאוס להסביר עוד דברים בתהליך עצמו. אנחנו, בשתי דקות אני אסביר לכם, 20 שניות, אני עושה E2, EB5 מ-2004, אנחנו עושים מאות ואלפים של משקיעים שהגיעו לארצות הברית מאירופה ומאסיה, והמחלקה שלנו היא, יש לנו מחלקה במשרד שמבוססת רק ל-E2, כולל כותבי תוכניות עסקיות, כולל חשבים כלכליים שמכינים את התיקים האלה בצורה מאוד מאוד חזקה, לעזור למשקיעים לא להיחשל. אחוז ההצלחה שלנו עומד על 85% ומעלה, שזה עכשיו מאוד גבוה ל-E2. ואנחנו מתמחים באנשים שמשקיעים סכומים נמוכים מ-$100,000. אני לא יודע איך זה הולך לעבוד עם ישראל כרגע, אבל אני מאמין שמה שקרוב ל-$100,000 זה כן יעבוד. התיק הזה בדוגמה הזאת, זה משקיע שהשקיע ישראלי, שהוא אירופאי, שהשקיע $85,000 לעסק של קפה. בואו נראה מה הוא עשה ואיך זה עובד. אז צ'קליסט הזה זה בעצם מה שמוגש ב-E2, בקשה של E2, לא יותר ולא פחות. כי הרבה קונסוליות מגבילות את כמות הדפים שאתם יכולים להשתמש. במקרה הזה, אנחנו משתמשים בקונסוליה שהיא בתל אביב, ויש הגבל של דפים כרגע, זה יכול להשתנות. אבל זה הספיק בשביל לקבל את האישור. אז קודם כל, אנחנו שמים את השם של החברה. השלב הראשון, בכל E2, בכל בקשת E2, זה לפתוח חברה אמריקאית וחשבון בנק שקשור לחברה אמריקאית. מה זה אומר? זה אומר שאתם צריכים להגיע בתור תיירים ולפתוח ממש את החברה. זה לא משהו שאתם אומרים להם שתעשו, זה משהו שאתם חייבים לבצע לפני הגשת הוויזה. במקרה הזה, זה חברה אמריקאית שנקראת Crypto Incorporated, והוא עשה לה DBA, לותר לוקס קופי, כי הוא בעצם קיבל זיכיון מלותר לוקס קופי לפתוח בית קפה. המשקיע עצמו, אנחנו חייבים לנקוב בשמו של המשקיע, והוא בעצם אלי, סופרמן, בחור ישראלי. החלק הראשון של הבקשה זה בעצם מכתב מסביר שהעורך דין מכין, או המשקיע מכין, שמסביר מה הוא עושה, למה הוא עושה, איך הוא הולך לעשות את הכל. בדרך כלל מכתב של בין 4-5 דפים, שהוא בעצם מתחיל את התיק, מתחיל את הסיפור, ועוזר לקונסול לאשר את התיק. שלב ב' זה בעצם הטפסים. שלב טופס ראשון זה DS-160, שבעצם זה אותו טופס שמשתמשים לויזה תייר. הטופס השני שהוא חדש, שהוא נקרא DS-156E, שהוא מסביר בעצם את כל הפרטים של ההשקעה, כמה כסף, מי נגד מי. זה טופס שחשוב להכין אותו בצורה נכונה, ואנחנו נעשה עוד וידאו, שהוא בעצם יסביר את הטפסים עצמם. הנקודה השלישית זה הכסף לויזה עצמה, משרד הפנים ושגרירות ארצות הברית יפרסמו את הסכום הסופי, שהוא בדרך כלל עומד בין $280 ל-$350 ל-E2. טופס G28, אם יש לכם עורך דין, אם רוצים לדעת אם עורך דין מייצג אתכם או לא, DS-160 לכל בני המשפחה וסכום מלווה. החלק הבא הוא בעצם applicants information, הפרטים על המשפחה והמשקיע. אם הוא תייר, הפרטים של הוויזה. מספר 3 חשוב מאוד, signed statement of intent to depart. זה בעצם טופס שהעורך דין מכין אותו, שהוא בעצם מצהיר שבסיום הוויזה, המשקיע יעזוב את ארצות הברית ולא ישתקע שם. למה זה חשוב? כי ויזת E2 היא ויזת non-immigrant, והמטרה שלכם זה לחזור. יש דרכים להישאר כמובן ולקבל גרין קארד בדרכים אחרות, ויש לי וידאו שהכנתי על זה ואני אכין את זה גם בעברית, לא לדאוג.
את של הביודאטה של של כל בני המשפחה. אם אתם נשואים, מסמך נשואים מתורגם. אם בני הזוג לא נשואים, לא נורא, האפליקנט המרכזי מקבל את הוויזה, ובהמשך, אם בת הזוג רוצה להצטרף, אפשר תמיד להתחתן בהמשך, לא חייב להיות נשואים לפני ההגשה. יש ילדים, תעודת לידה. אונרשיפ, הם רוצים לדעת מי בעל החברה האמריקאית, כמה אחוזים מניות, מינימום 50%, המשקיע חייב להיות, ומכתב מהרשויות המס בארצות הברית, שקיבלתם טקס איידי נאמבר, שעם זה אפשר לפתוח חשבון בנק, וכל הדברים האחרים, ליס, לקבל לחוזה, להשכרה וכל הדברים האחרים. חשוב מאוד. השלב הבא, שהוא מאוד חשוב, זה ההשקעה עצמה, the investment. מאיפה הכסף הגיע? זה לא יכול להיות כסף מזומן, זה לא יכול להיות דברים שאין להם בסיס. במקרה הזה, הבחור היה לו חברה ישראלית, שנקראת הבית של פיסטוק. החברה הזאת, הוא הרוויח את הכסף מהחברה, כל המיסים של החברה, financial statements וכל הדברים האלה, הוא הוכיח שהוא הביא את הכסף מהחברה שלו, ונוסף לזה, היה לו גם נדלן שהוא מחר, אנחנו נגיע לזה. איך הכסף הגיע לפה? אני מחלק את זה לחלקים, $45,000 הגיע ממחירה של ציוד שהיה לו בחברת הבית של פיסטוק, וגם היה לו נכסים שהוא קיבל רנט, שזה בשכר דירה. ה-40,000 האחרים שהוא הביא, הוא בעצם מחר עוד דירה בחיפה, בכמעט $1,000,000, ו-40,000 מהמחירה הזאת, הוא השקיע בעסק האמריקאי שלו. אז הוא הוכיח באופן מאוד מאוד קריטי איך הכסף הגיע. ואנחנו ממש מאוד מקפידים על זה, זה אחד הסיבות שאנשים נדחים על E2. מה הוא עשה עם הכסף? כלומר, עוד פעם, אתם צריכים להשתמש בחלק מהכסף. הוא השקיע $80,000, הוא בזבז בסביבות 40 ומשהו. הוא השקיע $25,000 ברישיון להפעיל את הבית קפה. הוא שילם $10,000 לחוזה עם חברת שיווק, שתעשה לו שיווק בשנתיים שהוא יהיה בארצות הברית. הוא שילם $4,000 לשכר דירה ראשוני, ועוד $1,100 הוא קנה ציוד קטן, בלנדרים וסופלייז. הוא השקיע בסביבות $40,000. ככל שהסכום נמוך יותר, הוא השקיע פחות $1,000, ככה צריך להשתמש ביותר מהכסף. זה החוק. וזה הסיכוי, וזה בעצם הנוסחה להצלחה. אני אמרתי לו שישקיע לפחות $40,000, פחות חצי ממה שהוא הביא, וזה עזר לו לקבל את הוויזה. אחרי זה הוא, נקודה רביעית, הוא אליס, הוא חתם על חוזה, החוזה יכול להיות מותנה בקבלת הוויזה, אם הוויזה לא מאושרת, אפשר לשבור את החוזה, הרבה לנדורים יסכימו, תמונות של הבית קפה, שהוא קיים באמת, הוא רוצה לראות שזה ביזנס אמיתי, חשוב מאוד, ביזנס לייסנס לפני שקיבל את הוויזה, fictitious business name לפני שקיבל את הוויזה, חשבונות בנק מהביזנס האמריקאי לפני שקיבל את הוויזה, מכתב מה-IRS שהוא פתח את החברה לפני שקיבל את הוויזה, כל הדברים האלה עושים לפני שמקבלים את הוויזה. כן, זה נשמע מוזר, אבל זה מה שהם רוצים, וככה נראית ויזת E2 אמיתית. Evidence שהאינבסטמנט שלו היא לא מרג'ינל, מה זאת אומרת? הוא קורות חיים של עובדים עתידיים, ביזנס פלן לחמש שנים חזק, אנחנו עושים אותו אין-האוס, לא היה ביזנס פלן שלא עבד, ובריקדאון של הסטארט-אפ קוסט, מה הולך לעשות עם הדברים האלה, וזה הכל. זה הכל. ככה נראית E2 מנצחת עם $85,000, פחות $100,000. אני לא יודע אם זה יעבוד עם ישראלים כרגע, אני חושב שזה קרוב ל-$100,000, אני מציע בהתחלה לפחות. חצי שנה הראשונה של ה-E2 בתל אביב הולכת להיות חצי שנה מאוד מאוד מוצלחת לפי דעתי, ואחרי זה הם יחמירו. אוקיי, וידאו ראשון בקטע הזה, האימייל שלי זה jacob@hmb.biz, אם יש שאלות, וואטסאפ 619-203-9944, וזהו, וידאו ראשון, אני מקווה שזה טוב, אני חוזר ליהנות מישראל הקטנה, וניפגש בווידאו הבא.